נתחיל קצת בהלכות ספירת העומר. דבר בעיתו מה טוב. נאמר בתורה, שבע שבתות תמימות תהיינה. שפתם לכם, חורת השבת וכו'. בגמרא מנחות ס"ו, שם כתוב, אביי אומר, מצווה למנה יומה, מצווה למנה שבועה. אתה מונה היום שבעה לעומר, שבוע אחד. 14 יום לעומר, שני שבועות. 21 יום לעומר, בעיקר הכוונה היא לסוף שבוע, זה הכוונה. לא מה שאומרים, 15 יום לעומר, שהם שני שבועות ויום אחד. אלא הכוונה היא שבוע, שבועיים, שלושה שבועות. מצווה למנה יומה, מצווה למנה שבועה. ככה עשו גם כן רבנן דבר רב אשה. תלמידי חכמים, הישיבה של רב אשה, ככה היו נוהגים. הממר חולק. מספיק לנות ימים, 14 לעומר, 21 לעומר. לא צריכים לומר שהם שני שבועות או שלושה שבועות. מספיק ימים. אמר, זה חיל המקדש. כל מה שסוחבים את העומר עכשיו, בית המקדש חרב. אין לנו קורבן עומר, אין לנו מנחת העומר. מיום אביכם, את עומר התנופה, אין לנו את הדבר הזה. ולכן זה רק זכר למקדש, ספירת העומר, זה רבנן, מספיק לספור ימים, לא צריך שבועות. משמע לכאורה, אם הממר אומר שזה זכר למקדש, זה רבנן, אביי ורבנן דבר רב אשה, הסבירו שזה דאורייתא. לכן הם מצליחים לספור ימים ושבועות, כי זה דאורייתא. ככה משמע קצת מהתוספות שם, שחווינו בדברי אביי ורבנן דבר רב אשה. אז זה לא מוכרח אבל. קודם כל, מחלוקת גדולה בראשונים, תכף נפרש, יש הרבה שסוברים שספירת העומר בזמן הזה דה רבנן. אם נאמר שזה הפירוש של הסוגיה, יש לנו אביי. יש לנו רבנן דבר רב אשה, שזה לכאורה רוב, רבים, והם סוברים לספור ימים ושבועות, שזה דאורייתא. אז למה הפסיקו הראשונים, כמו דעת הממר, שזה דה רבנן. כוחנו להגיד שלכולי עלמא, בין לאביי, בין רבנן דבר רב אשה, בין לממר, כל ספירת העומר בזמן הזה, זה מדרבנן. צמוד הוא קורבן העומר. אין קורבן העומר, אין מנחת העומר, הספירה היא זכר למקדש. הוויכוח שלהם, האם אנחנו עושים זכר למקדש בדיוק, ספור ימים ושבועות, כמו שהיה בית המקדש קיים, או מספיק לספור, כמו זכר למקדש בעלמא, ספור רק ימים בלבד. זה הוויכוח שלהם. ככה מפורש, מרבנו זכריה הנביא בעל עמו, בסוף מסכת פסחים, ככה כתב גם כן מרן הכסף משתה, שזה הוויכוח שלהם, אם עושים בדיוק זכר למקדש או לא. אבל כל העלמא, אתה יכול להגיד שזה כל העלמא, זה דרבנן. אפשר לפרש אחרת, אבל אני אומר, אני אשב את הסוגיה לפרש, אפשר גם לכאן וגם לכאן. הרמב״ם פוסק, נוהגת מצווה זו בכל מקום, מה זה בכל מקום? בין בארץ ישראל, בין באמריקה, בכל מקום. וכן, בכל זמן. גם בזמן הזה, בית המקדש חרב, אפילו אחי, מצווה זו נוהגת. הנה מפורש ברמב״ם שהוא סובר, שזה דאורייתא, ספירת העומר. הרמב״ם לא יחידי בדבר. יש לנו שמונה ראשונים שסוברים כמו דעת הרמב״ם. יש לנו את בן אבי עזרי, הראויה, רבי ישעיה מיטרני. יש לנו את האור זרוע, שכולם מביאים אותו. לפי הביאור הלכה, גם החינוך סובר כך. החינוך שלפנינו, בגרסאות שלפנינו, זה לא כתוב כך. אבל תראו, בהוצאת מכון ירושלים, למטה יש חילופי גרסאות, כדרך שהביאור הלכה היה לו גרסה אחרת בספר החינוך. כך סובר רבנו בנימין, אחיו של בעל שבולי הלקט. כך סובר רב יהודה גאון ורב עמרם גאון, שני גאונים. רב יצחק אבן גיאת, גם סובר ככה. הרב בית הלוי, הרב מבריס, אביו של רב חיים בריס, הוא כותב ככה בפשטות, שכך דעת עריף, שהוא סובר שספירת העומר בזמן הזה דאורייתא. מרן, בחזון עובדיה, מביא אותו למעלה ולמטה כמה פעמים. חזר על זה הרב, ראיתי שכאילו הרב נהנה מהדבר הזה. חזר על זה, עוד הפעם חזר על זה. תכף נראה שזה לא מוכח. אבל בכל אופן תדעו שהרמב״ם הוא לא יחידי. יש שמונה ראשונים שסוברים כדעת הרמב״ם שספירת הזמן הזה זה דאורייתא. זה לא קשור לקורבן העומר, למנחת העומר, זה שני דברים נפרדים. לעומת זאת, רוב הראשונים סוברים שספירת העומר בזמן הזה זה דרבנן. זה קשור לקורבן העומר. ויום אביכם את עומר התנופה, מחורת השבת וכו'. ביניהם אין עומר, אוקיי, הספירה היא מדרבנן. כך סוברים התוספות, מנחות סמכבב, הראש שם, הרשב"א בתשובה, הר"ן, הרוקח, מהר"ם מרוטנבורג, רבנו ירוחם, ארוחות חיים, נמקי יוסף, אבו דרם, הקולבון, ועוד, יש כמה ראשונים עוד, שסוברים שזה דרבנן. יש לנו דעה שלישית, זה רבנו ירוחם.
הוא מחלק בין שבועות לבין ימים. זאת אומרת, לספור יום 11, 12, 14, זה דאורייתא. אבל שאם כך וכך שבועות, אומר זה דרבנן. הוא מדייק את זה מהפסוק. ויום אברכם את עומר התנופה, שבע שבתות תמימות תהיינה. מה שכתוב בתורה, שבע שבתות על שבועות, שזה דרבנן. אבל היום 11, יום 12, זה דאורייתא. ככה סובר רבנו ירוחם. זה דעה שלישית. גם לסוברים שספירת העומר זה מדרבנן, אין אף כמינה לגבי הברכה. כולם אנחנו מברכים שקידשנו מצוותיו וציוונו על ספירת העומר. תגידו, אם זה דאורייתא, אני יכול להבין. קידשנו מצוותיו וציוונו לספירת העומר. אבל אם תגיד דרבנן, לפי רוב הראשונים, תוספות הראש, הרשב"א, מה שהזכרתי, שזה דרבנן, איך אנחנו מברכים? זה לא קושייה. זה גמרא מפורשת. שבת כ"ג על עמוד א', לגבי נר חנוכה. ואיכן ציוונו? אביבי אמר לא תסור, רב נחמיה אמר, שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך. יש לנו פסוקים שלומדים שצריכים לשמוע על החכמים. החכמים ציוו אותנו לספור את העומר מדרבנן, לכן נברכים, שאל מצוותיו וציוונו על ספירת העומר. בשנים קודמות הערכנו לבאר שדעת מרן בשולחן ערוך שספירת העומר זה מדרבנן. לא כמו שכתב באור לציון, ככה מסתפק בזה כאילו, אין שום ספק. שולחן ערוך סבר, ספירת העומר דרבנן. אני לא יחזור כמו שדיברנו שנים קודמות, רק אני יחזור על הראיה הפשוטה שיש בשולחן ערוך, בסימן תף פטט סעיף ב', זה הסימן הזה מדבר על דיני ספירת העומר ודיני חדש. אז בסעיף ב', כותב מרן, אם טעו ביום המעונן, בירכו על ספירת העומר מוקדם, היום השקיעה בשבע ועשרה, בשעיה ענני, בשעה שש, בירכו על ספירת העומר. חוזרים לספור עוד הפעם, שתחשך. הרשב"א כתוב בתשובה, שאם ספרו את העומר מפלג המנחה, שזה שעה ורבע, שעות זמניות, קודם צאת הכוכבים, לפי דעת מרן, לא מועיל הספירה שלהם. אפשר להתפלל ערבית מפלג המנחה, זה נקרא ערב. לקרוא קריאת שמע, חוזרים אחר כך עוד הפעם, צאת הכוכבים, או קריאת שמע על המיטה, ויוצאים מדי חובה של קריאת שמע. אבל ערבית, אפשר להתפלל, כולם מדהים, פעלים בעוד יום, פלג המנחה. אבל לגבי ספירת העומר, צריך שיגמר היום, נגמר 14 יום, נגמר פלג המנחה, השקיעה, אז אפשר לספור את העומר. לפני כן, עדיין זה ספר הקודם, איך לספור את העומר? לכן לפי הרשב"א, אפילו בדיעבד, מי שספר את העומר פלג המנחה, לא יצא את החובה. חוזר לברך, אם עבר יום אחד, אז הפסיד את המצווה, כי זה לא נקרא בכלל ספירה בפלג המנחה. יש בישות שבט הלוי של הרב אוזנר, הוא מסתפק במושב זקנים, שהזקנים צריכים לישון מוקדם, ואומרים להם לספור את העומר בפלג המנחה. אז הוא מראה פנים לכך, שאם לחינם אפשר להורות להם, שיספרו את העומר מפלג המנחה. טוב, זה זקנים שאין ברירה, אבל ודאי שאנחנו כל אחד ואחד לא יסמוך על זה, אלא כמו שכותב בית יוסף בשם הרשב"א, שלא לספור את העומר מפלג המנחה. אז אומר מרן, אם טעו ביום המעונן, ספרו את העומר מוקדם, פלג המנחה, או לפני פלג המנחה, טעו, צריכים לחזור בחזרה, לספור עוד הפעם, עם ברכה. זה הכוונה, לחזור לספור, משתחשך, עם ברכה. ממשיך מרן ואומר באותו סעיף, והמדקדקים אינם סופרים את העומר עד צאת הכוכבים, וכן ראוי לעשות. מה זה הלשון מדקדקים? משמע, חסידות, חומרה טובה, חשובה, נדק במצוות, תחכה, צאת הכוכבים. היום משקיעה בשבע ועשרה, צאת הכוכבים זה 7:25, רבע שעה זה בין השמשות, היום זה יוצא מדויק, 7:25, אז תספור את העומר. מרן כותב, וכן ראוי לעשות, הלשון ראוי, לא כתוב וכן יש לעשות, כן צריך לעשות, וכן ראוי, שמע שרק חומרה, חסידות טובה, דבר טוב שמרן ממליץ על זה. אבל לא שזה חווה ככה לעשות. אם היה ספירת העומר מדאורייתא, כמו דעת הרמב״ם, אור זרוע, מה שהזכרנו, הרב היה, הראשונים האלו, צריכים לחכות לצאת הכוכבים. כי ספק יום, ספק לילה, ספק דאורייתא זה, ספק אם מקיים את המצווה דאורייתא או לא מקיים, לחומרה. צריך להחמיא לחכות את הכוכבים. מה זה אני יכול לספור מבין השמשות? איך אפשר? משמע, מהשולחן ערוך, שהוא סובר שספירת העומר היא דרבנן, ממילא בבין השמשות זה נהיה ספק דרבנן, כי הספירה היא דרבנן, ספק דרבנן היא כולה, לכן יכולים לספור בבין השמשות,
הבח כותב שכך היה מנהג, שהיו פנים מנחה וערבית, ומסיימים בבין השמשות, 7:15 למשל, 7:10, 7:15, וסופרים את העומר. המהרש"ל, לפני 400 שנה, גם כן, מעיד שכך היה מנהג, שהיו סופרים את העומר בזמן בין השמשות. למה? כי ספק דרבנן לכולם. יש לכאורה להעיר על זה. קודם כל, מכאן משמע שמרן סובר ספירת העומר דרבנן. יש עוד הוכחות, שנים קודמות דיברנו על זה. יש שהעירו על זה, איך אתה אומר שמעיקר הדין אפשר לספור את העומר בין השמשות, רק מדקדקים לחכות? נכון, ספק דרבנן לכולם. יש פעם הספק שלא תיסה. אם נגיד בין השמשות ספק יום ספק לילה, אם עדיין זה יום, אז מה שברכתי עכשיו על ספירת העומר, עשיתי עכשיו ברכה לבטלה. אז איך אתה יכול להיכנס לספק ברכה לבטלה? זה דאורייתא. ברכה לבטלה היא דאורייתא. יש לנו גמרא, ברכות למד ג' עמוד א', אמר רב יהודה אמר רב, כל המברך ברכה שאינה צריכה, עובר משום לא תישא שם השם אלוקיך לשווא. תוספות והראש ברכות, וגם כן בראש השנה, למד ג', הם כותבים שזה אסמכתא בעלמא. לא תישא שהתורה דיברה, אדם לוקח כוס, נשבע בשם השם שזה כוס. או שולחן, נשבע, מה אתה נשבע? זה שולחן, כולם יודעים שזה שולחן, מה אתה נשבע שזה שולחן? הוא בא לפני בית הדין, וחייבו אותו שבועה, והוא נשבע לשקר. זה עבר לא תישא. כאן אמר, ברוך אתה השם. אדם ברך, נגיד שהכל נהיה בדורו. בטעם. אחר כך עוד הפעם, הכל נהיה בדורו. מה אתה עושה? זה ברכה לבטלה, זה ברכת כבר. והסוף ספר אמרתי, ברוך אתה השם. שמעתי את הקדוש ברוך הוא, למה זה ידו ראיתה? אז זה התורה לא דיברה, לא תעשה לשם. זה דרבנן, זה אסמכת בעלמא, גמרא הביאה אסמכת בעלמא, זה דרבנן. זה דעת התוספות והראש שברכה לבטלה דרבנן. הם לא לבד, תדעו שכל דבר יש מערכה לקראת מערכה. יש תלמידי רבנו יונה, שגם כן כותבים מפורש בברכות י"ב, שברכה לבטלה זה דרבנן. רבנו אהרון הלוי, הראה, ספר החינוך, הרשב"א, הר"ן, הריב"ש, תלמידו של הר"ן, תומת הדשן, התשבץ, כל אלו סוברים שברכה שאינה צריכה דרבנן. יש כמה שכתבו שדעת רוב הפוסקים הראשונים שברכה לבטלה זה דרבנן. זה אפשר לפלפל עם רוב הפוסקים או לא, אבל לדעת שזה לא סתם דעה אחידה, תוספות והראש, יש לנו עוד שומרים ככה. לעומת זאת, דעת הגאונים וכן הרמב"ם, שברכה לבטלה זה איסור דאורייתא. הגמרא כפשוטה, כל המברך, למרות שאמר ברוך אתה השם, סוף סוף זה לשווא. חכמים ציוו אותנו לברך. אין להם כוח לחכמים להגיד שנוציא שם השם בפי. אין להם כוח לחכמים. מתי? לצורך. שזה לא לצורך, אתה עושה, עובר על איסור דאורייתא, שלא תישא. כך כותב רבי גאון בתשובה, רב מתונאי גאון ורב פלטוי גאון. גם כן רבי יהודה ברצלוני, גם כן כותב ככה. רבנו אשר בחיי כותב את זה בשם גאון, שאילתות דרב החי גאון, גם כותב, שברכה לשינה צריכה היא דאורייתא. רבנו אפרים מובא בספר ירושה לרבנו תם, הוא כותב תשובה לרבנו תם, הוא כותב בפשטות, שברכה לשינה צריכה זה דאורייתא. רבנו מנוח, רבנו ירוחם, רבנו משולם, ספר הפרדס, ספר האגור, כולם סוברים, ברכה לשינה צריכה זה דאורייתא. הרמב״ם, יש הרבה פלפולים בדעת הרמב״ם, אבל יש לנו תשובה פאר אדום בסימן קופי, שכותב ברכה שאינה צריכה, איסורא דאורייתא הוא. ככה נוקטים החידה, רבי יהודה אייש, בדעת הרמב״ם ובדעת מרן השולחן ערוך, כי מרן העתיק את דברי הרמב״ם, בסוף סימן רשת ד' סעיף ד', כל המברך ברכה שאינה צריכה הרבה ולא תעשה, שנאמר וכו'. זאת אומרת, מרן פוסק כמו הרמב״ם, כמו הראשונים האלו, שברכה לבטלה היא דאורייתא. כן, אם זה דאורייתא, איך אנחנו מכירים לספור ספירת העומר מבין השמשות ולברך? אולי זה יום עדיין. אם זה יום עדיין, אז אתה עושה ברכה לבטלה. לא רק זה, לפי רבי יוסי, בגמר בין השמשות של רבי יהודה, ב-7:25, רגע לפני כן, זה בין השמשות, רגע כממרא, ומיד אחרי זה כערף עין. ומיד אחרי זה מיד זה צד הכוכבים. אז עד עכשיו זה יום גמור. איך אתה מתיר לברך ברכה ששם מצטה וציוונו? כך רואים ממרן, שמרן כתב בשולחן ערוך, ראוי לעשות, דקדקים. משמע דייקנו אותו, שבשמשות מותר לספור. איך מותר לספור? לכאורה, זה ברכה לבטלה, יש פה ספק ברכה לבטלה, לא תישא. אותה שאלה, יש, דיברנו על זה בשורים בעבר, אדם שאכל ושבע,
וספק בירך ברכת המזון או לא בירך. מסתפק, היה לו טלפון ארוך ויש לו ספק. זה קצת מוזר. לאכול, ידעת לאכול, ודאי אכלת. אתה מספק אם בירכת? ככה זה. אדם מסופק. ירושלמי, פרק ימד ברכות, דף הראשון, עמוד השני, כתוב מפורש שצריכים לחזור לברך כי ספק דאורייתא לחומרא. כולם שואלים, אולי בירכתי כבר, איך אני חוזר לברך? אני אעשה לא טיסה. זה היה מקים עגב, עוד חתם דוד, עוד הרבה, קשוט הקושייה הזו. מה יחזית? נכון שאני חייב בקטע מזון דאורייתא, מחמד ספק דאורייתא. קצת שני, יש רומץ עליי לב של לא טיסה. ואם כבר בירכתי, עכשיו אני עושה לב של לא טיסה. יש כמה תירוצים על זה. אחד התירוצים שתופסים אותם, חתם מדוד פרדו, שהוא אומר, שהנאחה שהתחזק חיובה. אדם הזה אכל וסבע, בא לפנינו בתנו מלאה, יש לו חזקת חיוב, השאלה יצא מהחזקה, בירך כבר או לא בירך, הוא כבר חזקתה, תשאיר אותה לחזקה, אחרי אתה אומר לו שיחזור לברך. ואני פה נגיד ככה, אדם יש לו חזקת חיוב, לספור ספירת העומר, הוא כבר חזקתה, זה לא נכון. זה נאמר בדבר דאורייתא, הוא כבר חזקתה. עובדה, מי שאכל כזית, מספק אם בירך בקטע מזון או לא, מה אנחנו אומרים לו? שלא יברך, מספק. למה? זה דרבנן. או ספק אם בירכתי שהכל, או לא בירכתי שהכל. או כל מיני ברכות נהנים. מה אתה אומר לו? שלא יחזור לברך. ספק ברכות להקל אפילו בקום ועשה, אנחנו למדנו. אתה רואה מכאן שבדרבנן לא מועיל חזקת חיוב. רק בדאורייתא מועיל חזקת חיוב. ספירת העומר דרבנן. כמה שהיא דרבנן, אתה מסופק, ואתה, יש לך ספק, עכשיו הגיע הזמן או לא הגיע הזמן, בין השמשות. איך אתה פוסק לא לברך? מה עם ספק של לא תיסה? נקושה חזקה. אפשר לתרץ, לכאורה, הפי כללו של הרדבז. הרדבז מפורסם בסימן רש כפתת. הוא כותב לנו כלל, שזה כן, דבר דומה לזה, בכפתור בפרח. כותבים לנו שאם יש לי מחלוקת במצווה, והברכה נגררת אחר המצווה. אני מקיים את המצווה או לא מקיים את המצווה? המחלוקת היא לא על הברכה איפה נשאיר, אלא על המצווה, ואתה פוסק להכשיר את המצווה. אז המצווה הקשירה, תברך. ברוך אינם מברכינן. זה כללו של הרדבז. לפי זה גם פה אצלנו. יש לנו ספק אם הגיע הזמן של ספירת העומר, לא על הברכה, על ספירת העומר. האם נגמר כבר 14 יום, עכשיו התחיל 15 יום, נגמר או לא, ספק על המצווה. אתה אומר, ספק המצווה, אגב הברכה נגרר, כמה זה דרבנן, ספק דרבנן לכולה. ואתה יכול לקיים את המצווה. מה, תקיים אותם לברכה? המצווה, הברכה נגררת אחרי המצווה. לכאורה, לפי הרדבז, אתה שפיר. אבל אתם יודעים, שמרן השולחן ערוך לא פוסק את מודעת הרדבז. יש לנו כמה הוכחות, ביעומר חלק A, ובעוד מקומות מרן יעריך בזה, דעת מרן לא כמו הרדבז. יש לזה כמה ראיות. ראיה אחת פשוטה שהיא ברורה יותר, שולחן ערוך, הלכות נטילת ידיים, סימן קנ"ח. וכן, שולחן ערוך, הלכות ליל הסדר, סימן תע"ג סעיף ז'. קדש ורחץ, כרפס, יחץ, אנחנו עושים קידוש בליל הסדר, עכשיו עשינו, לפני שבועיים, וחג זה עושים, נוטלים ידיים. נוטלים ידיים, טיבולו במשקה, לכרפס, מבינים את זה במלח. כל אחד ואחד מני הבית, איך דבר כזה לעשות. יש איזה חכם אחד שאוהב להמציא דברים, הרחמה בשיעורים שלו, אמר לא, רק ראש המשפחה עושה את זה. כולם מסתכלים עליו, זה לא נכון. תמיד אנחנו נהגנו שכל המשפחה, כולם הולכים, מוטלים ידיים ועושים כפס וטובלו במשקה. אנחנו עמדנו את אחד הנכדים הקטנים, שיעמוד ליד הקיו, ויזהיר את הכל שנוטלים ידיים, שלא יברכו. כשהם מגנים אחרי הקידוש, נוטלים ידיים ומברכים. אחר כך יש בעיות. שמר את הדם, מה שמר את הדם, עוד פעם מברך אחר כך ברחצה. לכן הבאנו שהזכיר להם שלא לא לברך. זה מרן. מרן כותב בסימן קנ"ח, וגם את תע"ג מה שאמרתי, נוטלים ידיים, טבלו במשקה, בלי ברכה. למה בלי ברכה? כי זו מחלוקת גדולה בראשונים. ברוך אתה, אני לא ברכתי, נכון? אין ספק. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הראש והרמב״ם, שתי עמודי הוראה, הם סוברים, טבולו במשקה, נוטלים ידיים עם ברכה. אמרתי לכם לפני פסח, שיש איזה רב אחד מאשקלון, שיהיה בריא, הלך הוציא הגדה של פסח, שם הכתב, יטול ידיים עם ברכה. נגד מרן השולחן ערוך. למה? הראש והרמב״ם.
וכי מרן לא יודע הראש והרמב״ם, ומרן חשש את דביעת השפות בחולין, שהם סוברים שבכלל נוציח את הידיים לטימולו במשקה. כמו שאמרתי לכם, תמיד יש פוסקים לכאן ולכאן. מה אם ספק ברכות להקל? לכן מרן חשש לזה, כי מרן סובר שמחן המטלה היא דור הייתה. לכן מרן חושש לדברים האלה, מרן פסק לעדיה, נותן ידיו וטימולו במשקה, בלי ברכה. מחלקים תפוח העץ. במנחה לערבית, עושים מזכרה, נותנים שבחו העץ, אדמה, שעקות, כל מיני דברים. צריך לשים לב, לא להכשיל את הרבים. שפים את התפוח העץ, מביאים את זה לציבור, אוכלים את זה מכל המקום אותו נדיים. אלא אוכלים את זה ככה, מכשיל אותם, אותו נדיים, לכל דבר שאתם לא משקה. אפשר שהביא להם טישו, והם ינגבו את התפוח העץ. ברגע שהם נגבים את זה, זה מותר. תגיד מה, מפקיע מעצמו מצוות חכמים, אותו נדיים? אם אדם עושה עיסה, כאילו 560 גרם, צריך להפריש חלה עם ברכה. אם הוא עושה כאילו 500, כאילו 400, אז זה לא מפריש חלה, לא מברך, אין הפרשת חלה. רק בכאילו 560 גרם, זה הפרשת חלה. אדם רוצה להתחמק מהדברים האלו, לכתחילה הוא עושה עיסה קטנה, כאילו 500 קילו, או קילו, או 2 קילו, בפרט שעושים מצות, שלפי הלכה צריך שיהיה פחות מקשור של חלה. תגיד, מפקיע מעצמו מצוות חלה? אין דבר כזה. הוא לא התחייב עדיין, מה זה מפקיע? לא, אני יכול לעשות את מה שאני רוצה, אני עושה קילו, ואז אני לא מתחייב. גם כאן, אני מנגב את התפוח העץ, לא התחייבתי בכלל, מטיפולו במשקה. אני צריך לדעת, זה לא רק בפסח, כמו שזירו האחרונים שם, אלא כל השנה כולה. אדם שאוכל דבר שטיפולו במשקה, לא דווקא טיפולו, אלא בא עליו משקה, אם זה הבטיח, מילון, שזה רטוב, זה מפירות עצמם, לא צריך. אבל אם זה בא עליהם מים, כי יותן עליו מים, אם נכנם צריך לטול ידיים. אז הראש והרמב״ם מטול ידיים בברכה. תוספות וחולין אומרים שבכלל לא צריך לטול ידיים. מרן חשש לדברת הספרות, פסק, נותן אדם ובלי ברכה. תורא מכאן שמרן סובר, לא כדעת הרדב"ז. אם היה כדעת הרדב"ז, המחלוקת פה במצווה. טול ידיים, טול במשקה, או לא לטול ידיים. אגב, זה הברכה. אז אם מרן היה פוסק כמו הרדב"ז, אני צריך להגיד, נותן אדם טימולו במשקה, מברך. מרן פסק מפורש לעדה שלא יברך, בשתי מקומות, בכל פסח ובכל תלת ידיים. תורא מכאן, זו ראיה ברורה, הרב משאש התווכח על הראיה הזו, מחילה בכבודו, הוא לא צודק. אלא זו ראיה ברורה, שמרן לא סובר כדעת הרדב"ז. אלא אפילו כשהמחלוקת במצווה, והברכה נגררת אגב, אפילו אחי אמרי לה, ספק ברכות להקל. החידה בספרו לדוד אמת, הוא כותב כמו פשרה כזו, אם מרן פסק להכשיר את המצווה, הפוסקים חולקים ביניהם, כשר או לא כשר, שופר, נפל על הרצפה, ונראה בזה סדק, במיעוטו לאורכו. הקול לא השתנה, פחות או יותר, אתה רואה אותו קול, זה במיעוטו לאורכו. החלוקת בראשונים, שופר כזה כשר או לא, מרן פסק, שופר הזה כשר. מה היה הדיון? הדיון היה על המצווה. שופר כשר או לא כשר? הברכה זה אגב, אם אתה פוסק שכשר, אתה מברך על השופר הזה גם כן. כאשר מרן פוסק להכשיר את המצווה, פה סומכים על הרדב"ז. זה כותב את זה גם כן בגט פשוט, גם כותב ככה, גם בליאמני בזיכרונות אליהו, כך משמע גם כן בדברי המגן אברהם. יש כמה אחרונים שככה משמע בדבריהם, את הפשרה הזו. שאם אתה רואה שמרן פסק להכשיר, סומכים בזה על למשל דוגמה. ספר תורה צריך שיהיה בו תגים, שעטנז גץ, בדק חיה. כולם יודעים את זה. והנה, הוציאו ספר תורה, היה אצלנו לפני 30 שנה בערך, הלכה למעשה, בשכונה שלנו, מישהו בטעות הוציא ספר תורה, ששמו אותו בצד, לא היה, היה תגים, אבל התגים לא נגעו באותויות. היה רווח בין האות לבין התגים. הוציאו את הספר תורה, עשו הקבעה, ואיזה ברך אחד, ברך חשוב, אבל לא בקים האחרונים. וחשוב, זה בלי תגים, להחזיר, תחזיר לספר תורה. ואני חוץ על התיבה. אמרתם לו, אל תחזירו. ותעלו לספר תורה, כהן נביא ישראל, ויבחו על זה. כן, יכולים לברך. דעת הרמב״ם שתגים לא מעקבים. אפשר לברך על ספר תורה שאין בו תגים. בפרט שהוא סבר, ואיך בכלל ספר תורה פסול, סבר הרמב״ם. לכן, מרן פוסק בשולחן ערוך, שלהכשיר את הספר תורה הזה. ספר תורה שאין בו תגים, מותר לברך עליו. כאן, אתה מכשיר את הספר תורה ואתה מברך עליו, כי הוויכוח פה על הספר תורה כשר או לא כשר, ומרן מכשיר, אגב לברכה, ברוך אינה מברכינן. המגן אברהם, רמה מפנו, ספר בעשק, ועוד כמה אחרונים, משמע, שלא רק אין בזה תגים, אלא גם אם יש תגים, וזה
למעלה מאות. רבי יונה נבוא מנחפה בכסף, הוא אומר, לא, כל מה שמרן הכשיר, ספר תורה שאין בו תגים בכלל. זה סוחים על הרמב״ם. יש בו תגים, וזה לא מדובק לאות, זה כמו אותיות בין המינים, בין השורות. איך אתה יכול להכשיר את זה? זה כותב נחפה בכסף. אבל מגן אברהם משמע לא ככה. בדיעבד הם דיברו, כן? לא לכתחילה. מגן אברהם, אמר מפנו, כמו שהזכרתי, כמה אחרונים משמע דבריהם, ככה הלכה למעשה. אם בדיעבד הוציאו כבר את הספר התורה, נמצא כבר על התיבה, אל תחזיר אותו. זה אחר כך, זה פגם של ספר התורה. תשאיר אותו ותברך עליו, תשים לב, במוצאי שבת, מיד תעטוף אותו באיזה מפה, שתזכורת, במוצאי שבת, תקנו את כל התגים, אם אפשר, לפעמים זה כל כך הרבה שמתייאשים. אבל אם זה כמה תגים רק שלא נדביקו לאות, תחבר את זה לאות. תחבר את זה לאות, שיהיה לכל הדעות שזה יהיה. או בכלל אין בזה תגים, תן לזה לסופר, תשלמו לו כסף, שעשה לכל הספר תורה הזה תגים. חתחילה צריך לעשות ספר תורה שיש בו תגים. אבל בתעבד, אם רוצים את זה, סוחים על הרמב״ם. כי מרן מכשיר את ספר התורה הזה. זה כללו של הרדב"ז. כללו של הרדב"ז, ויכוח במצווה. כשר או לא כשר. ומרן פסק להכשיר את המצווה, פה אני אומר, סוחים על הרדב"ז, מברכים. פה אצלנו, מרן לא פסק להכשיר את המצווה. מה שייך פה להכשיר את המצווה. מרן כתב ששאר ואיך בין השמשות. על זה אנחנו מגשים. הרי זה ספק, יום ספק לילה. זה ספק דרבנן. מצד שני, יש לך ספק דורת השונות יישא. איך מרן פסק לברך על זה? בספירת העומר. אולי זה יום עדיין. אם זה יום עדיין, יש פשוט ספקה להחמיר אפילו יש פה. איך מרן פסק כך? זה קושיה חזקה. אפשר לתרץ. כשאנחנו רואים ספק דרבנן לכולה, מה פירוש? לתורת... זה בדרך כלל אומרים את זה בישיבות, אבל זה תורת אמת, זה לא רק לומדש. האם זה תורת ודאי או זה תורת ספק? שם של ספק עליו, יש דיון כזה לגבי ספק דאורייתא. רפי חדש, היה רבה של שנה לפני 300 שנה, חריף גדול. הוא כותב לדון, אדם שאכל וסבע, אכל לחם וסבע, ספק בירך, ספק לא בירך. מה אתה אומר? למדנו לפניכם, מקופדה יציב דלת, מרן פסק, שחוזר לברך, בספק. אולי לא ברכתי, וזה דאורייתא, ספק דאורייתא לחומרה. החבר שלו, הוא אכל וסבע, בוודאי לא ברך. אבל אין לו כוח לברך את המזון. כואב לראש, אתה חוזר לברך בספק, תברך, תכוון עליי להוציא את ידי חובה. יכול להוציא את ידי חובה או לא? אומר פי חדש, כן. כי אותו אחד שחוזר בספק, זה תורת ודאי עליו. הוא כאילו לא ברך ודאי. ספק דאורייתא לחומרה, מה זה אומר לי? לחומרה, כאילו, לא בדי, ודאי לא בירך. יכול להוציא את החובה השני, שאלה כי ודאי לא בירך. זה כותב הפרי חדש. זה תורת ודאי. אנחנו נאמר, כמו שאומר על ספק דאורייתא, נאמר את זה על ספק דרבנן. שתורת ודאי. כשאמרנו ספק דרבנן לכולה, מה פירוש לכולה? תורת ודאי. כשאתה אומר זה עכשיו, זה לילה עכשיו, בין השמשות. תורת ודאי. תורת ודאי לגבי דרבנן. ולכן יכול לברך על ספירת העומר. רבי עקיבא איגר, בתשובות בסימן ו', הוא חולק על הפרי חדש. הוא טוען שזה תורת ספק עליו, לא תורת ודאי. עכשיו הוא, השני, אכל וסבע, ודאי לא בירך. הוא חוזר לברך מחמת ספק, זה תורת ספק, והוא תורת ודאי, איך יכול להוציא את החובה? לכן לא יכול להוציא את החובה. זה טוען רבי עקיבא איגר. הוא חולק על הפרי חדש. לפי זה גם פה אצלנו. לפי רבי עקיבא איגר, לכאורה, גם פה אצלנו, תורת ספק. אז אם ככה, אם תורת ספק, איך אני חוזר לברך? מה אם לא תיסה? הקושה חוזרת בחזרה לפי רבי עקיבא איגר, לכאורה לא נוכל לתרץ שתורת ודאי עליו. אבל האמת, אם נתבונן קצת, נעמיק קצת, גם לרבי עקיבא איגר, אצלנו פה, בגלל שספק דרבנן, תורת ודאי עליו. ואני אסביר את זה. הרשבץ וזוהר הרקיע, מקשה. איך אתה אומר ספק דרבנן לכולה? כל הדברים כולם. אבל יש לך עליו שלא תסור. לפי דעת הרמב״ם בספר המצוות, כל דיני דרבנן, מי שלא מקיים אותם, עובר ותסור מדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. יש פה עליו שלא תסור. אז איך אתה אומר, ספק דרבנן לכולה, ככה מקשה הרשבץ, ותרץ הרשבץ. חכמים שקבעו לנו את הדינים שלהם, אם זה איסורים, אם זה מצוות, קבעו את זה הצד הוודאי, רק אם זה ודאי. ודאי איסור בשולי גויים, אמרו לך שזה אסור. ובדי שזה מצווה, אמרו לך תקיים את המצווה. ספק? מראש חכמים לא דיברו על ספק. התורה, יש ויכוח, ספק דאורייתא לחומרה מהתורה, מדרבנן, זה דיון אחר.
אבל לגבי דין דרבנן, אומר הרשבץ, חכמים קראו מראש, דיברנו רק על ודאי. הספק, לא דיברנו, קראו את זה מראש. אז לפי זה, בבין השמשות, חכמים קראו בוודאי. לגבי דין דרבנן, תלך לכולה. מה לכולה? הוא כבר לילה. אתה יכול לספור, ספירת העומר. אז גם לפי רבי קיוויגר, זה לא דומה לספק דאורייתא שאמר רבי קיוויגר, הוא דיבר על ספק דאורייתא רבי קיוויגר. בספק דרבנן, לפי הרשבץ, מה שהסברתי עכשיו, גם לפי רבי קיוויגר, הנה חינמי. זה תורת ודאי עליו, יש בין השמשות, ספק יום, ספק לילה. אתה אומר, ודאי עכשיו זה לילה, לגבי דין דרבנן, זה לילה, ואז יכול לברך לספור את העומר. אפשר עוד לתראה תירוץ שלישי. תראו איך התורה שלנו, בתיקון בדבש ונופת צופים. יש קושיה אחת, יש כמה תירוצים. אני אומר את זה קצת מהר, אבל אפשר כל תירוץ לפלפל ולהקשות. אמרתי פעם, דבר כזה אין, לא בקוראן ולא להבדיל, אלף הבדלות בעברית החדשה. רק בתורה הקדושה שלנו יש את הקושיות האלו, את התירוצים. זה משעשע הקושיות האלו. יש תירוץ שלישי, לכאורה. יש פה ספק ספקה. ספק בין השמשות. ספק יום, ספק לילה. יש פה עוד ספק, אולי כמו רבי יהודה. לפי רבי יהודה, אפשר לספור את העומר לכאורה, כמו שהבין חדושי הגאות למטה, על הטור. אפשר לברך על ספירת העומר כבר מפלג המנחה, כל שכן בין השמשות. אז פה ספק ספקה. שמה בין השמשות זה לילה. לכן אני אברך על ספירת העומר, אולי זה לילה. מה תאמר, אולי זה יום? אולי בכלל כמו רבי יהודה. דין קריאת שמע ודין ספירת העומר דינם שווה לפי זה. כמו שקראתי קריאת שמע ואני יוצא דוחבה בין השמשות, הסתחב, פלג המנחה, זאת אומרת גם כן לגבי ספירת העומר. אז יש פה לכאורה ספק ספקה. הנה עוד תירוץ שלישי. לכן מרן פסק שמעיקר הדין מברכים על ספירת העומר בין השמשות. אבל התירוץ השלישי לא נכון. זה מזכיר לי מה שכתוב בספר מגיד משרים בפרשת יתרו. זה חיבר אותו מרן הבית יוסף, כל מה שמלאך המגיד שנברא מכוח תורתו, מלמד המשניות, נברא מכוח תורתו, והיה אומר לו דברים. פעם אחת מרן כתב בית יוסף קושיה, והביא שני תירוצים, ונרדם על השולחן. נגלה אליו מלאך המגיד, שלחו אותי מה שמם להגיד לך, התירוץ הראשון שכתבת הוא לא נכון, השני הוא הנכון. אבל אמרו לי להגיד לך, תשאיר את התירוץ בספר, אל תמחק את זה. כי קודשה בריחו, חדה פולה דאורייתא דילך, מלך מלכי המלכים חפץ ביקרו, הוא רבנו יוסף קארו. זה כתוב, מגיד בשרים, פרשת יתרו. לפעמים תירוץ לא נכון, ומשאירים אותו. לפלפל, להגדיל תורה ויאדיר. התירוץ הזה לא נכון. למה לא נכון? לכאורה יש פה ספק ספקה, נסמוך על זה. ספק ספקה מועיל בספירת העומר, תכף נפרש, כדי להרוויח שאני אוכל להמשיך לקיים את מצוות עשה של ספירת העומר. מחר אני אוכל להמשיך לספור, להרוויח את המצווה. כאן, מה להרוויח? תחכה. תחכה רבע שעה ותברך ב-7-25 לכל אלמה. למה תזדקק פה לספק ספקה? לא עבדינה, ספק ספקה לחד חינה בידיים בצורה כזו. מה שעושים ספק ספקה, אדם שמסופק עם ספר יום אחד או ספר יום אחד, זה שלא עשית מצווה לגמרי, ספק ספקה וזה מועיל. ושאין כן כאן אצלנו, תחכה קצת, תחכה קצת לכוכבים, ואז תספור לכל הדעות ותוכל לברך. אז התירוץ של ספק ספקה זה לא נכון. התירוץ של מה שאמרתי, תורת ודאי עליו, זה מסתבר. וגם התירוץ שאמרתי לפני כן על הרדב"ז, גם אפשר להגיד את התירוץ הזה, אבל שוב, זה תלוי בדעת מרן, לא שייך לומר את זה. יש שלושה תירוצים, שימו לב. תירוץ ראשון, פי כללו של הרדב"ז, פקפקנו בתירוץ הזה. תירוץ שני, תורת ודאי עליו. ותירוץ שלישי, ספק ספקה. מה שהכי נראה ליישב את הקושיה הזו, שאלו אתכם אנשים ברחוב, איך מרן פסק ואיך ספירת העומר בבין השמשות? אולי זה לא טיסה, טענו להם, זה תורת ודאי עליו. עכשיו, ודאי עכשיו זה כאילו לילה. ספק דרבנן, בין השמשות, יום או לילה. לגבי דין דרבנן, כאילו ודאי זה לילה, ואחר יכול לספור את העומר. מה שהזכרתי, שמועיל ספק ספקה לצורך קיים את המצווה, כוונתי, תוספות במלאכות סמ"ו, מביאים בשם בעל הלכות גדולות. הוא היה... אומרים שהספר הראשון שנתפס אחרי התלמוד, זה היה בעל הלכות גדולות. יש שמייחסים אותו לרב יהודאי גאון. אומרים לא, הוא חיבר הלכות קצובות, לא חיבר הלכות גדולות. יש ויכוח מי חיבר את ה... אז זה ברור שזה היה לפני הגאונים, לפני יותר מאלף שנים, בספר הלכות גדולות. כותב בעל הלכות גדולות, אם שכח לספור בלילה, סופר למחרת
ביום. הוא משמע מדבריו, סופר עם ברכה למחרת. הוא בדרך כלל כתב מסתם משנה מלאכות עין א', שם כתוב, מצוותו בלילה לקצור, ואם לקצר ביום, כאשר משמע, אפשר גם בדעבד, גם ביום. לכן, מצוות ספירת העומר בלילה, לא ספרת בלילה, תספור ביום. כך הוא דייק מהמשנה, סתם משנה מלאכות עין א'. הוא לא יחידי. הם חושבים שהבאג יחידי, ספרה יחידה, כתוסות למלאכות המחבב, הביאו אותו ותמו עליו בעניין דומה לזה, אבל הוא לא יחידי. יש רבי ישעיה מיטרני, סופר כמותו, שסופר ביום מברכה, רבי יצחק בן גיאת, הריטב"א, אבל רבנו תם חלק על בעל הלכות גדולות. יש לנו סתם משנה מגילת דף כף, שם כתוב, כל הלילה כשר לקצירת העומר. כל המשנה, כל היום כשר לתלת לולב, לשמיעת שופר. כל המשנה מדברת בדווקא. ראית פעם מישהו לוקח לולב בלילה? אין דבר כזה. מישהו שומע שופר בלילה? אם כתוב כל היום כשר לשופר, כל היום כשר ללולב, זה רק היום. גם לגבי קצירת העומר, כל הלילה כשר לקצירת העומר, שעה בלילה ולא ביום. זה סתם משנה, מסכת מגילה בדף כף. לכן אומר רבנו תם, הלכה לא יכול לספור ביום. לא יהיה ברכה, אבל לא יהיה ברכה, לפי רבנו תם. למה? כי רק בלילה המצווה לספור את העומר. אם לא ספרת בלילה, מפסיד את המצווה. רוב הראשונים סוברים, כמו רבנו תם, אבל עשו פשרה שיספור בלי ברכה ביום, ואז הוא יביח שוכל לספור בלילה עוד עם ברכה. הוא לא ספר, נגיד, במוצאי שבת, 14 יום לעומר, עכשיו. הוא לא ספר. הוא מיהר לבית לעשות הבדלה, לא ספר. בבוקר הוא יפנה שחרית בציבור, כרגיל, ושם אומרים אחרי עלינו לשבח, היום 14 יום לעומר. אז הוא אמר את המספר הזה. מחר בלילה, יום ראשון בלילה, יספור. היום 15 יום לעומר. בתשובות והנהגות של הרב שטוינברוך, הוא צוחק עלינו על הספרדים. מאיפה יצא המנהג של הספרדים, שסופרים את העומר ביום? מה פתאום ביום? רק בלילה, מה פתאום ביום? הלכה לא כמו דעת הבאג? מאיפה המנהג הזה יצא? אבל זה כתוב בנהר מצרים, שמנהג הספרדים לספור את העומר ביום, כדי להרוויח שמי ששכח, יכול לפחות לספור ביום בלי ברכה, כמו שקוראו הראשונים, רבי ישעיה מיטרני, הריטב"א, הריץ גיאת, הם כותבים שסופרים ביום בלי ברכה, מרוויחים שבלילה סופרים את זה ברכה, משכים כל היום, ספרים ברכה. לכן המנהג הזה הוא טוב, לספור את העומר ביום. יש מקומות שבורחים לפני עלינו לשבח, מערים לעבודה, אז שעשו את זה לפני קדיש על ישראל, אחרי תנת ואליהו, כאילו היום כך וכך לעומר. אבל אם הציבור מחכה לא בורחים, הכי טוב, לא לבלבל את העולמות. גמר את סדר העולמות, גמר עלינו לשבח, שם יגיד היום 14 יום לעומר, ואז מרוויח, מי שלא ספר אתמול, מרוויח. מה יהיה הדין? אדם שמסופק על אתמול, זה נדבר דין על ודאי. ודאי לא ספר בלילה, ביום ספר, מה הדין? אדם שמסופק, הוא היה באיזה חתונה, פעלה לערבית, ואחרי העמידה, הילד שלו ברכה, היה זה משהו, הלך מהציבור, מחרת הוא בא לבית כנסת, רק אחרי צאת הכוכבים. רגע, אתמול הייתי בחתונה, פעלתי ערבית, כן, אני זוכר, אבל ספרת עומר ספרתי? רגע, הלכתי רגע אחד לסדר איזה עניין, הוא מסופק, מנסה להיזכר, ויש לו ספק. כותב בתמת הדשן, סימן למדזיין, יש פה, לא כותב מפורס, ספק ספקה, אבל ככה מסביר מרטן דוד פרדו, ככה מרן נוקט, יש הסבר אחר, אבל פשט הדברים, מי שיקרא טוב את התשובה בתמת הדשן, נראה שזה הפשט. יש כאן ספק ספקה. קודם כל, דעת הרמב״ם, ספירת העומר דאורייתא, הרמב״ם ואור זרוע והרוויה זה דאורייתא. ואז ספק דאורייתא לחומרה, צריך להחמיר. מה תאמר, אולי כמו הפוסקים האחרים, אולי בכלל שאינה צריכה, אולי בכלל ידי רבנן בכלל שאינה צריכה, ואולי כל המצווה בפני עצמה, לא כמו דעת הבאג. התוספות הביאו את הבאג. אם שכח יום אחד לספור, אומר הבאג, אתה לא יכול לספור, צריך שיהיה תמימות יהיה. פורסם הבאג הזה. כותבים זו תמה גדולה ולא ייתכן. מה כזה להגיד, מצווה תמימות יהיה? מברכים כל יום ספירת העומר, אם זה מצווה אחת תמימות, נלך ביום הראשון, מה זה כל יום תברך? צריך, יש לפפל בזה, למה אנחנו פוסקים הנחה שזה מצווה תמימות יהיה? אנחנו חוששים לבאג, מברכים כל יום, עוד הפעם על ספירת העומר. יש לזה יישובים. אבל בכל אופן, אנחנו יש לנו ספק, חוששים מדעת הבאג. אדם שלא ספר לילה ויום, יותר לא סופר. שיש לו ספק, יש פה ספק שמה כדעת הבאג, שמה כמו התוספות. לפי התוספות, כן יכול לספור.
בוודאי לא ספר חושים לבעל. בספק, יש פה ספק, ספקה. שהיה בכלל אתמול ספרתי. מה אתה אומר, לא ספרת אתמול? אז השם מצא כולו מצא בפני עצמה, כמו התוספות, לא כמו מערכות גדולות. ספק, ספקה, כמה שהרוויה והעוזרו הסוברים והרמב״ם של מצווה היא דאורייתא, מועיל ספק, ספקה בדבר שהשורים שזה דאורייתא. סתם בעלמא, ספק, ספקה פרחות, לא מהנה. לא מועיל, ככה תופסים, גם זה מחלוקת, יש, אין לך דברים למחלוקת, אבל תופסים ככה לדינה, שספק סיכה פרחות, לא עבדינה, לחומר איסור, ברכה לבטלה. כמו שאנחנו אומרים, ספק ברכות להקל גם נגד מרן. מה זה? אנחנו קיבלנו רואות מרן. מרן היה מרא דאתרא בארץ ישראל. תראו לך עצמכם, אדם יש לו רב את כנסת, רב שהוא יודע הלכה, לא סתם דרשות. שואל אותו שאלה בהלכה, אמר לו כן, תברך. הרב, סבא נגדך. מה זה, לא חצוף? אתה אומר לו, פני, סבא נגדך? מרן היה מרן דאתרא פה בארץ ישראל. אז איך אתה אומר סבא נגד מרן? האמת, עד רבותיו של החידה, משמע האחרונים, שיהיו עושים כמו דעת מרן. גם ענייני ברכות. לא יאמרו סבא נגד מרן. כן, מרן, מרן דאתרא. מה זה סבא נגד מרן? אבל רבותיו של החידה אמרו, כמו שעליו הזה הוא עליו מיוחד. כל העולם כולו יזדעזע, עתק פרסה, עתק פרסה. זה לאו מיוחד. גם נגיד רבנה, זה לאו חמור. לכן, מחמירים הדבר הזה גם נגד מרן. אותו דבר גם פה אצלנו. אנחנו אומרים, ספק סיכה פחות, לא עבדינה. אפילו ספק סיכה שזה רוב. יש פה רוב, יש פה. אפילו אחרי אתה אומר, לא עבדינה, ספק סיכה פחות. זה מדובר בברכות שהם דרבנן. אבל אם תגיד שזה דבר דאורייתא, אפילו לא לכל הדעות. כמו פה אצלנו. יש לנו את הרוויה, ויש לנו את הרמב״ם, דאורייתא. רוב הראשונים אומרים דרבנן, אבל יש לך דעה שאומרת דאורייתא, כדאי להיכנס לספק ספקה, ולקיים את המצווה הזו של דאורייתא, ולספור את העומר מספק ספקה. כאן לא אומרים ספק ספקה, בכל לא עבדינן, כי זה מצווה דאורייתא. זה הפשט בתורת הדשן. מי שיקרא טוב טוב תורת הדשן, נראה שזה הפשט שלו. הוא הביא שם שלושת עמים תורת הדשן. וזה הפירוש של דבריו, שזה בא מכוח ספק ספקה, יש פה שלושה ספקות יש פה. ולכן אמן לברך, ככה ההלכה באמת. אדם שמסופק אם ספר את העומר אתמול או לא ספר את העומר אתמול, אז אחר כך הגיע צאת הקרבים למחרת, יספור, ימשיך לספור בברכה על הכרגיל. רוצה להחמיר על עצמו, לשמוע ממישהו אחר, ויצא את החובה, בסדר, שומע כעונה. כל התורה כולה מועיל שומע כעונה. גם כאן, אם כי פה זה מחלוקת, יש פוסקים שאומרים שבספירת העומר שומע כעונה לא מועיל, אבל ההלכה שכן מועיל, שומע כעונה. אם רוצה להחמיר, תבוא על הברכה. אבל מה כל אם ירוץ אחרי מישהו שגידו שצאת ידו חובה? אלא יכול לברך בעצמו. מצווה בא אותו בשלוחו. לפרד אם נגיד שספירת העומר, סליחה, ששומע כעונה זה דין שליחות, כמו שכותר פרי בגדים, בדין שליחות. אם זה דין שליחות, מצווה בא אותו בשלוחו. לכן לא יחפש חומרות. כתב המעריב, פסק את זה מרן בשולחן ערוך בהלכה, שמועיל ספק ספקה בספירת העומר, ולכן יסמוך עליהם. אור לציון כתב, אחד הראיות שלו, שהוא טוען שספירת העומר זה דאורייתא, מכאן. איך מועיל ספק ספקה? אלא ודאי דאורייתא. אבל מחילה מכבודו, זה לא ראיה. מי שיקרא את כל תשובת מד הדשן, מרן הרי פוסק שזה דרבנן ספירת העומר. אם כל זה העתיק אותו מד הדשן, מה בא להגיד לי? כיוון שיש מישהו אומר דאורייתא, ולא סתם אחד מישהו אומר, אלא הרמב״ם, או זרוע, הרוויה, הם לא יחידים. יש ככה מישהו אומר, כדאי להיכנס לספק ספקה, לברך, וקיים מצוות עשה של דאורייתא לדעות האלו. אבל לעולם, מרן סובר ספירת העומר דרבנן, מה זה קשור? כדאי להיכנס לזה בגלל הצד החובה של כל הדעות, גם מישהו אומר שזה דאורייתא. אבל לא מכאן משהו שזה דאורייתא. אז זמנו, דיברנו על זה, מרן, שנים, 60 שנה, מה שאנחנו זוכרים, היה מזהיר את הציבור להגיד, הרי נבא לקיים מצוות ספירת העומר. אני זוכר עוד שאני פה מפנים בברוכוף, למעלה מ-60 שנה, הרב היה מזהיר על זה. והיה סידורים, כל הסידורים היה של מנצור, של בקל, של העיראקים, כל הסידורים היו כולם, כתוב, הרי נבא לקיים מצוות עשה. אנחנו ברוך השם, בשנת תפשין ממזיין, היינו הראשונים שהוצאנו סידור, תמיד אני חשבתי על זה שהיינו בצעירותינו, אמרתי, צריך לבוא יום אחד שעושה סידור של פסקים של מרן, ועשינו את זה, סידור חזון עובדיה. ושם כתבנו, הרי נבא לקיים מצוות ספירת העומר. אחר כך חזרו על זה, יחבי דעת ועוד סידורים אחרים, ספירת ירושלים, ספירת ישראל, כמה אחדים חזרו על זה, זה מצוין שחזרו על זה. הרי נבא לקיים מצוות שלא לא יהיה בתוסיף. דבר שקרים, לא יקרונו נגד עיניי. איך יגיד מצוות הזה? כי מרן פוסק שזה דאורייתא. מה חכם בציון?
הפעם זה הוא. מה? רגע, חכה רגע. בא חכם בציון, והוא טוען שהנה חינמי. אפשר להגיד בשם יחוד, הרי נבא לקיים מצוות עשה. הוא חולק על הרב. הוא כותב את זה במאמר ביוחון מוריה. הוא כותב חכם אחד, הוא לא רוצה לפגוע ברב, תמיד שהוא חלק על הרב, חלק בכבוד. כי היה ביניהם אהבה גדולה מאוד. חכם אחד מזהיר כל שנה לא להגיד מצוות עשה. ואני אומר, יכולים להגיד מצוות עשה. למה? לא ברור שדעת מרן שזה רבנן, זה דאורייתא. ועשה פיפול שלם במאמר שלו. אנחנו בשנים קודמות הרחנו בזה, הבאנו את כל הראיות שהוא הביא, ודחינו אותם. חילה בקבוע תורתו. לנו זה ברור שמרן סובר ספירת העומר זה דרבנן. אין אפילו ספק. זה ברור שזה דרבנן. לכן איך תגיד, מצוות עשה ספירת העומר. דובר שקרים, לא יקרון נגד עיניי. יש גמרא ברכות, דף י"ב עמוד א'. פתח בשכרה וסיים בחמרה, או איפחה. יש לו כוס יין, כוס מים, כוס מים ביד שלו, הוא חושב שזה יין לבן. פתח ברוך אתה השם, כן מלך העולם. חנה אמר, מים, שקונה הדורה, אבל סיים בסוף, בורא פרי הגפן. חשב שזה יין לבן. בהתחלה, בסדר, הוא פתח הדעת שהכל. פתאום יצא אחד התבלבל, חשב שזה יין לבן, וברך, בורא פרי הגפן. בתה פתיחה, בפתיחה הוא חשב, נכון, זה מים, שקונה בדורו, בסדר, חתה ברך נכון. או בתה סוף, מה סיים בסוף? בורא פרי הגפן, לא הגפן, אלא הגפן. ככה צריך להגיד. מרן תמיד היה צועק על זה. היה אחד, בברך אחד מכיסא רחמים, היה באיזו חופה יחד עם מרן, וברך, הרב ברך שדה קדושים, בורא פרי הגפן, ואחר כך הוא ברך ברכות הראשונות, וברך בורא פרי הגפן. הרב כעס עליו, בפניו, חצוף, בפניו אתה עושה דבר כזה, הרב הרס לו להגיד בורא גפן, לא הגפן. למה יש לזה כל מיני הסברים, אנחנו ערכנו בזה בספרים, מה הסברים לזה. אבל זה הברכה, בורא פרי הגפן. אז אדם ברך על מים בורא פרי הגפן. אבל בתחלה חשב שקונה בדורו. גמרא הסתפקה. תקו. מה היית? תקו. האם הולכים בתה התחילה? הוא פתח בתחלה הדעת להגיד שקונה בדורו. וזה מים. אבל הוא סיים בורא פרי הגפן. יצא או לא יצא? תקו. רב אלפס, הרמב״ם והראש, שלושה עמודי הוראה סוברים, כל תקו בגמרא. תמיד בדרבנן מקילים, בדאורייתא מחמירים. בממונות לא מוציאים מהמוחזק. זה כלל בכל הש"ס. בבלי וירושלמי. יש דוגמאות לזה, הזכרתי פעם, בעבר, אנחנו מתקרבים עוד כמה חודשים לשנת השמיטה. אחר כך, מאוחר יותר, יש לנו מצוות ביעור פירות שביעית, שקלה מן העץ, קלה מן הבית. עכשיו כבודו הגיע לארץ ישראל, צריך לשמור טוב, יש הרבה דברים של שביעית, לא רק יותר המכירה. יש הרבה פריטי הלכות, ספיחין, כל מיני פרטי הלכות שהוצאה בדין, הרבה פרטים שיש לנו, ביעור פירות שביעית, יש הרבה דברים, יש לזה קדושה. מה זה ביעור פירות שביעית? כשמגיע הזמן, קלה מן העץ, נגמר מן העץ, זה כסלב, לא הבא, אחר כך, עוד שנה, תף שין פה גימל. יש כסלב, יש טבת, קלה מן העץ, קלה מן הבית. מה זה קלה מן הבית? לדעת הרבם תשרוף אותו, תעשה איזה שפת חמץ, או תזרוק אותו בים המלח, תזרוק אותו, שיאבד מן העולם. לדעת הרש ורוב הראשונים, לא, אנחנו לא שרפים אותו. אלא, כתוב לכם יהיה לאוכלה, לאוכלה ולא לשרוף את זה. צריך לאכול את זה, בקדושה. אבל אני לא יכול, קלה מן הבית, תפקיר אותו, זה הפירוש. תוציא אותו לחדר מדרגות, לפני שלושה אנשים, תפקיר את כל היין הזה, ואחר כך תסכים בזה בחזרה, אתה יכול. אבל תעשה הפקר ברצינות, לפני שלושה אנשים, חברים שלך שלא יקחו לך את זה, תפקיר בפניהם, ואתה מוצא את החובה. זה ביעור פירות שביעית. איך אנחנו פוסקים? פוסקים לא כמו דעת הרמב״ם, פוסקים כמו הראשונים האחרים. לא עושים כל דבר כמו דעת הרמב״ם. למרות שהרמב״ם היה כאן מרד יתרה, הולכים אחרי רוב הראשונים. בהלכות יוסף, כל דבר אנחנו בדקנו איך לפסוק את ההלכה, כי אין שולחן ערוך, הלכות שביעית. סימן שין למד א' יורד יער. שם כתוב דין, מתי זה שנה את השמיטה. יש מרן על ספיחין, יש מרן על הוצאה בדין, על בירות פירות שביעית, אין שום דבר בשולחן ערוך. איך לפסוק הלכה? כל מיני בעיות שהתעוררו בדור שלנו בפרט. אנחנו כתבנו את הלכות יוסף לפני 30 שנה בערך, שם תפס לנו קו. הולכים אחרי שלושה עמודי הוראה. תמיד בדקתי, ראש, ריף והרמב״ם.
מה פסקו בנושא הזה? ביאור פירות שביעית, מה פסק הרב? מה כנגד זה? רוב הראשונים. או, יש עוד שאלה יפה ששאלו, יש היום חממות, ניילון עווה מלמטה, יש ניילון למעלה, הכל חממות. האם מותר לזרוע בשביעית בחממות? יש בזה קדושת שביעית, מה שגדל שם, הירקות שגדלו שם. בתורה כתוב, שדך לא תזרע. שדה זה תחת כיפת השמיים, אבל לא מתחת החממות. יש בזה ספק. ירושלמי, פרק ימה דפאה, מסתפק בדבר הזה. ונשאר בתיקו. לפי מה שאמרתי עכשיו, הריף, הראש והרמב"ם. שלושה עמודי הוראה כותבים. כל תיקו בגמרא באיסור, אנחנו הולכים בדרבנן להקל, דורת להחמיר. שביעית זה דרבנן. זה הסכמה גם לפי חזון איש. זה דרבנן. הגמרא הסתפקה בירושלמי, ספק דרבנן לכולה. ואז אין בזה קדושת שביעית, מותר לזרוע בחממות, אין גם דיון לגבי לזרוע על הגג, גם כן אם זה מותר או לא, או בתוך בית, יש כל מיני ספקות כאלו באחרונים. בשולחן ערוך אין על זה שום דבר. אנחנו הולכים אחרי שלושה עמודי הוראה. מרן התווה לנו קו. הגאון החזון איש, ויש כמה היום רבני אשכנזים שהולכים אחריו, הם מחמירים בדברים האלו. גם בחממות, למה? יש להם ספר העיריים, בן עזר ממינץ, הוא כותב, כל תקו בגמרא, בין בדורתא, בין דרבנן לחומרא, תפס את זה החזון איש. הוא לא מסכים עם מרן בית יוסף שלושה עמודי הוראה, הוא תופס כמו הרמ"א, כמו המהרש"ל, אין דבר כזה שלושה עמודי הוראה. הוא לא חייב עמודי הוראה, הוא לא חייב, פוסק כמו בן עזר ממינץ. אנחנו קיבלנו הוראות מרן, גם בכללים קיבלנו הוראות מרן. מרן כותב שלושה עמודי הוראה. יש שלושה עמודי הוראה שכותבים, כל תיקו בגמרא, בדרבנן להקל, בדאורייתא להחמיר. טוב, אז אדם שברך על מים בקעת בורא פני הגפן, יצא ידי חובה. מתי? כשבתחלה כיוון על מים, פתח, ברוך אתה השם, קדם מלך העולם, הדעת להגיד שהכל, סיים בסוף בורא פני הגפן. זה כמו שאלה חידה לילדים קטנים. איך תמצא? אפשרות. אדם שבירך על מים בורא פרי הגפן, יצא לא יין של שור, אלא על מים. ואיך הזה הגפן? איך תמצא שיצא? התשובה תהיה שבתחלה חשב, עשיתי מבחן, עשינו מבחן לחסידי גור. היה שם, עוד לפני הקורונה, כן? היה שם קהל גדול מאוד, בפרט יוסף, מאות אלפים, לא יודע כמה שם, לא ספרתי. אבל היה קהל גדול. שם שאלנו את התלמידים בישיבה קטנה, או תלמוד תורה, אני חושב אפילו זה היה. אלוהים שחלנו אותנו במסכת ברכות. שאלתי את השאלה הזו, איך תמצא? אדם שברך על מים, בורא פרי הגפן, ויצא ידי חובה, ובחלה ככה שתקו, אחר כך מיד הזכירו, כן, פתח על דעת, תגיד שהכל, נסיים בגפן, הגמרא ישרה בתיקו, הלכה כל תיקו דרבנן לכולה, ואז יצא ידי חובה. פתח על דעת להגיד, היום הבא לעומר, והם חמישה. או יבחה, ברוך אתה השם, וכן מלך העולם, שגשם מצטה וציוונו, להגיד, הבאה לעומר. סיים, חמישה אינו עומר. אתה פתחת את הברכה, עדת הבאה. את הברכה סיים, שגשם מצטה, פתח וסיים כנראה לברכה. את הברכה הוא סיים, עדת להגיד, חמישה. יצא עד החובה, מרן כותב שיצא עד החובה. אם תגיד שמרן סובר זה דרבנה, יש לך דהורייתא, למה יצא עד החובה? ספק דהורייתא לחומרה. הנה, זה ראיה ברורה, שמרן סובר, שצורת עומר היא דרבנן. יש עוד כמה עוד לדברים האלו, וזה המסקנה, שמרן סובר שספירת העומר זה מדרבנן. נמשיך עוד שירים הבאים, לא תשם עוד נפקא מינה, עוד כמה ראיות. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרן, דוד ושלמה, הוא יברר וישמע ויגדל את כל הקהל הקדוש הזה, אלו שנמצאים כאן, אלו שמעו את השיעור דרך תחנות הלוויין, דרך רדיו קול חי, דרך רדיו מורשת, דרך ערוץ 2000, דרך המלך, בנת יצחק, בקד העלמה, יברך אתכון, ויזכה אתכון, שמע וקוצר אתכון, שכולם יהיה, בריאות אתנה, נורא מעלה, חוט עמים ושנים, אמן כן ירצון.